כל עוד לא תלמד תורה לא תבין תענוג מהו. תעמו וראו כי טוב השם. אין גבולות ריבונו של עולם, אני איתך, ואהבת את השם בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך, אין אצלי גבולות. אבל מה עם הבן שלי, אם אני אשלח אותו לתלמוד תורה? מה הוא יאכל? אח שלי, אני נראה לך מוזנח? אני לא אוכל יותר ממך. דתיים לא אוכלים? תסתכל איך הם נראים, בלי עין הרע. כל דתי, בלי עין הרע, צריך לשים עגלה מתחת לבטן. אתה רציני? כמה יותר דתי, הבטן שלו יותר גדולה. תגיד לי, מה אתה מסתל? אתה כמה הם אוכלים? חסר להם אוכל? חסר להם משהו בחיים שלהם? רבותיי, סטטיסטיקה. סטטיסטיקה. אני לא זוכר את המספר, אבל סטטיסטיקה, משהו בסביבות. אנשים עובדים, חילונים, עובדים, עובדים. יום וליל, אולי 30, כי למה זה היחס, 30% מול 70%. 30% יש דירות, 70% מהחרדים, מהאברכים יש להם דירות. זה היחס. עכשיו אני מבין, הדתיים גנבים. תסביר את זה אח שלי. הם ביום עובדים, בלילה גונבים. זה ככה, כנראה שהלכות איך גונבים בלי שיתפסו, כנראה למדו את זה טוב. הם יודעים לגנוב, אתה פשוט לא יודע לגנוב אח שלי, אתה לא יודע לעבוד. אח שלי, הם הולכים עם הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נותן ברכה. כי הקדוש ברוך הוא זה לא במספרים. ברכת השם היא תעשיר, יכול להיות לך קצת וזה המון, יכול להיות לך המון וזה קצת, כי אין לך ברכה. יש לך מלא כסף ואין לך ברכה, הוא נגמר בשנייה. אתה אומר, לא מבין איך נעלם הכסף. הכל עף. ויש אחד יש לו קצת, אבל בואי נע, זה מעט המחזיק את המרובה.